אוקיי, שאלה 6, שאלה בגרביטציה, כוכב הלכת שבתאי, טבעות שעשו בכמה גושי קרח, שנמצאים בתנועה מעגלית סביב שבתאי, וחילקו אותם אזורים A, B, C, כאשר A הכי רחוק, ממרכז הכוכב ו-C הכי קרוב, נסתכל על גוש קרח שנמצא בקצה הפנימי של טבעת B, מרחק 92 אלף קילומטר ממרכז הכוכב, כלומר אני רושם מכבר ש-R, של התנועה שלו זה 92 אלף קילומטר, שזה 92 מיליון מטר, 92 כפול 10 בשישית מטר, או מה שיותר נוח לו 9.2 כפול 10 בשביעית מטר, כן צריך את הקילומטרים להמיר למטרים, זה להכפיל באלף, ואז לעשות את זה בכתיבה המדעית, או ככה זה בסדר וגם ככה זה בסדר. חשבות גודל תאוצת גוש הקרח, אז אנחנו יודעים ש-AR, שווה ל-GM חלקי R בריבוע, או אם אני רוצה רדיאלי שזה M כפול AR שווה ל-GMM חלקי R בריבוע, בסדר? לפי ביטוי של הכוח הגרביטציוני, ואז זה מצטמצם, ואז אני מגיע לדבר הזה. הדבר הזה זה בעצם התאוצה שאותה הוא חווה. אז יש פה 8 נקודות שיחסית קל להשיג אותם, הצבא ונוסחה, אז AR שווה ל-6.67 כפול 10 מינוס 11, זה G כפול את המסה של שבתאי, אני נביא מדף הנוסחאות, 568.6 כפול 10 בחזקת 24, ואני מחלק את זה ב-4 ריבוע, שזה 92 כפול 10 בחזקת 6, כל זה בריבוע, ואז אם אני מתקתק את זה כמו שצריך נכון במחשב, אני מקבל 4.48 מטר לשנייה בריבוע, 4.5 זה קצת פחות מחצי מה-G שלנו. וזה שימו לב במרחק של 92 אלף קילומטר ממרכז הכוכב. חשבו את גודל מהירותו של הכוכב, אז אני יודע שתאוצה רדיאלית שווה ב-V בריבוע חלקי R. כך, V שווה לשורש של התאוצה הרדיאלית כפול R. עוד פעם, כל מה שיש לי פה זה רק להציב בנוסחה, שורש של 4.48 כפול 92 כפול 10 בשישית, וזה יוצא 20,310, כלומר, 20.31 כפול 10 בשלישית מטר לשנייה, או אם תרצו 20.3 קילומטר לשנייה. פה רק לשים לב שאנחנו לא שמים יותר מדי ספרות אחרי הנקודה, בסדר? לא לעשות תשובה של 20,311.76 מטר לשנייה, כי לא אוהבים בבגרות את האובר פירוט הזה, בסדר? לקחת את שני החבר'ה האלה, 20.3 כפול 10 בשלישית. זה ככה הם יותר אוהבים לקבל את התשובות. בכל מקרה, זה המהירות, זה סעיף בהתחשבות זמן ההקפה שלו סביב כוכב הלכת. אז אנחנו יודעים ששני פאי, R לחלק ל-T שווה ל-V, כלומר המהירות הקווית שווה להיקף חלקי הזמן, אז T שווה ל-2 פאי R חלקי V. אז עכשיו אנחנו נציב 2 כפול פאי כפול 92 כפול 10 בשישית, לחלק ל-20.3 כפול 10 בשלישית, וזה יוצא, יצא לי 28,461 סקנד ו-28,461 שניות. אפשר להשאיר את זה ככה, אבל אפשר גם לחלק את זה ב-60 בשביל לקבל דקות, ועוד פעם ב-60 בשביל לקבל שעות, כלומר לחלק את זה ב-3,600 ועד לקבל 7.9 שעות, וגם זאת היא תשובה שהיא אפילו יותר מבסדר. כלומר, קיבלתם כזה דבר בשניות, אז תהפכו את זה לשעות. אז הנה אנחנו סעיף ג', סעיף ד', האם זמן המחזור, גוש קרח אחר נמצא בטבעת A, נמצא בטבעת A, כלומר הרדיוס שלו, כן, אני רואה ש-R של A יותר גדול מה-R
של בי. ושואלים האם זמן המחזור שלו גדול קטן או שווה לזמן המחזור של הגוש בי, נמקו. אז אם אנחנו מסתכלים לפי חוקי קפלר, וכאן הכוונה היא שנסתכל לפי חוקי קפלר, אז R, B חלקי R, A, כל זה בחזקת 3, שווה ל-T, B חלקי T, A, כל זה בחזקת 2. זה נקרא חוק הזמנים של קפלר. אז אני צריך, אני כאילו יודע את TA, צריך לראות מה TB ביחס אליו, סליחה, כאילו אני יודע את TB ואני צריך את TA ביחס אליו. אז אני אעשה פה TA בריבוע שווה ל-TB בריבוע כפול RA בשלישית חלקי RB בשלישית. ואז TA שווה, אם אני יוציא שורש לדבר הזה, אז TB יכול לצאת מחוץ לשורש, שורש של RA בשלישית חלקי RB בשלישית. עכשיו בגלל ש-RA יותר גדול מ-RB, אז גם השבר הזה יותר גדול מ-1, ולכן T של A יותר גדול מ-T של B. אז ככל שאתה יותר רחוק, זמן המחזור גדול יותר, וזה לפי החוק של קפלר. עכשיו, שאלה אחרונה, גם כן, על בסיס החוקים של קפלר, ב-1997 השלכה חללית בשם קסין לחקור את כוכב הלכת וטבעותיו, והכנסה למסלול, כמוצג בתרשים, מסלול אליפטי. יעזרו בחוקי קפלר וקיבלו באילו מנקודות נראותה היא הקטנה ביותר. אז כאן אנחנו צריכים להשתמש בחוק השטחים, חלקכם עשיתם את זה, אבל לא כולם עשו את זה נכון. חוק השטחים אומר את הדבר הבא, אם בפרק זמן מסוים גוף שנע סביב כוכב לכת, אז הגוף, הקו שמחבר את הגוף עם מרכז הכוכב מכסה שטח מסוים, אז באותו פרק זמן הוא יכסה את אותו שטח. כלומר אם נניח לוקח לו, סתם אני אומר, 10 שעות ללכת מפה לפה, אז ועשר שעות ללכת מכאן לכאן, אז שני השטחים האלה הם שווים. עכשיו אם הרדיוס הזה R2 הרבה יותר גדול מ-R1, אז כדי שהשטחים יהיו שווים אני צריך שהקשת הזאת תהיה הרבה יותר קצרה מהקשת הזאת. אז אם לוקח לו קשת קצרה 10 שעות, קשת ארוכה 10 שעות, סימן שכאן הוא הולך יותר לאט וכאן הוא הולך יותר מהר. ולכן באיזה נקודה המהירות היא הקטנה ביותר, לפי החוק של קפלר, בנקודה ד' המהירות היא הקטנה ביותר. אז חשוב להכיר את החוק הזה, חוק השטחים, וחשוב להבין איך אפשר ליישם אותו בשאלות, ואי אפשר כל כך ליישם אותו, אני לא ראיתי יותר מדי שאלות חשוביות של העניין הזה, אלא רק פשוט להגיד שבגלל שהשטחים צריכים להיות שווים, אז אם הרדיוס יותר ארוך, אז הקשת יותר קצרה, אם הקשת יותר קצרה, אז זה אומר שהתנועה יותר איטית, כי זה על פני אותו פרק זמן. ועשר שעות זה כמובן רק דוגמה. זהו, עד כאן. תודה.